שלום, אנחנו נמצאים במרכז איתן, מרכז חינוכי איתן לילדי המפונים מהצפון ומהדרום. הילדים פה, אנחנו פה מדצמבר, המרכז הזה נבנה. היו פה מפונים מסדרות, קבוצה מאוד מאוד גדולה של ילדים ובני נוער. היה פה גן, יסודי ותיכון. החבר'ה הסדרותים בשעה טובה חזרו לפני מספר שבועות הביתה, ונשארנו עם ילדי קריית שמונה והמשפחות. גם ההורים, כמו שאתם רואים, באים לכאן בכל יום. יש חוגים, שיעורי תגבור, סדנאות העצמה, טיפולים, משחקים, חונכויות, חונכות אישית לילדים, חוגים גם להורים, אנגלית מדוברת להורים, שיעורי ספורט, פילאטיס, כל מה שרק מבקשים ורוצים לפי הצרכים. אנחנו ככה מתאימים את עצמנו בשיתוף עיריית רעננה וכמובן משרד החינוך, וכמובן מעוז לישראל שמאוד מאוד עוזרים לנו. הילדים מאושרים פה. מה שקרה פה בחודשים האחרונים, מאז השבעה באוקטובר, כאשר מפונים גם מהדרום וגם מהצפון חימצו פתרונות כדי להיות מוגנים, אז הם הגיעו גם לרעננה, הם התגוררו פה במלון, ואנחנו ליד המלון פתחנו בית הספר במסגרת גם משרד החינוך, כדי שהילדים האלה ירגישו הכי בטוחים וגם ירגישו שבמסגרת של לימודים, זה ברור מאליו. כרגע יש פה את ילדי קריית שמונה. קריית שמונה מופגזת, קריית שמונה מטווחת כל יום, ולכן הילדים נמצאים כאן במקום בטוח ברעננה, אנחנו עוטפים אותם באהבה גדולה עם ההורים שלהם, וכשאני יוצא החוצה עכשיו מהרעיון ואני רואה אותם יושבים פה בחצר, מדברים, משוחחים, הילדים נמצאים בפעילות עם ילדים ברעננה, זה עושה כיף. הצלחנו לבנות, כיוון שאנחנו עירייה מאוד מסודרת, אז בנינו את זה באמת מהר, גם בעזרת משרד החינוך, אני חייב להגיד, וקרן רעננה, שעזרה לנו בכל התהליך הזה. מדובר במבנים טרומים, שלמעשה אנחנו הכשרנו את הקרקע, ואחר כך הביאו מסעיות ושמו אותם, הניחו אותם. עשינו פה את כל מה שנקרא התפיסה הסביבתית, וזה עומד, זה עמד לדעתי תוך חודש וחצי, עמד פה בית ספר, והיום שעות אחר הצהריים הוא גם משמש כמועדון, כמרכז קהילתי, שמגיעים לפה גם ילדי רעננה וגם ילדי מפונים. וכשהם נמצאים ביחד בתוך הדינמיקה הזאת, אתה מרגיש את הקשר, אתה מרגיש את המחויבות שאנחנו עם אחד. אז זו הזדמנות להגיד תודה לקרן מעוז ישראל, זה לא ברור מאליו. אני חושב שזה מראה את החוסן שלנו כעם ישראל, את החוסן שלנו שכולנו מבינים את גודל השעה, ואני גאה בקרן שלכם וקרן מעוז, באנשים, אנחנו מחבקים אתכם, אוהבים אתכם, אנחנו נמשיך להיות בקשר, כי אני חושב שזה מה שמאחד אותנו וזה מה שמראה שעם ישראל חי.